היינו נוסעים לשם לחגים, פעם בשנתיים היינו נוסעים לשם. תמיד הרגשנו שיש לנו ללמוד ממנה ומבעלה את כבוד הבריות. כזה כבוד לכל אחד, אפילו לשחורים שמטפלים, כשהכושי הזה שמטפל בניקיון של בית הכנסת, כשהוא שמע על פטירתה, התחיל לבכות ולא היה יכול להפסיק לבכות. כי היא כיבדה בחיוך את כל אחד ואחד. אפילו אנשים, הרי רב של קהילה, זה טבעי שיש אנשים נגדו. ובדרך כלל, כך טוביה בעצמו אמר לי, כשיש אחד שהוא, נגיד ככה, שלא משתף שיחה איתו, שהוא האויב שלו, טוב, פעם, פעמיים, גמרנו כבר, הוא לא רוצה לדבר איתי, אני כבר גם לא מדבר איתו. טוביה לא היה ככה. היא התעקשה לחייך, לדבר כאילו שאין כלום, לפתוח באדיבות לכל האלו אפילו שהיה להם, כמו שנגיד, פנים חמוצות כלפי המשפחה שלהם. ועם העקשנות הזו, בסופו של דבר, האנשים האלו התחילו להתקרב, והנה בשנה האחרונה הם הכניסו את הילדים שלהם לחדר. צריך להבין שבשעה שפתחו את החדר הזה ביוהנסבורג, בהתחלה היה קומץ קטן של תלמידים, ויש בית ספר כללי יהודי, וכל אנשי הקהילה כולם בבית ספר הכללי, ופתאום יש כאלו חרדים באיזה פינה שפותחים חדר חינוך אחר. כל דבר נעשה בהתייעצות עם הרב רונלב, אבל זה הביא מהקהילה הגדולה כעס ומריבות, והם נשארו בשלהם עם החיוך, עם השלווה, ובסופו של דבר, בלי לעשות שום מלחמות, יותר ויותר הצליחו לרכוש את האחרים. והעמדה הזו, כלפי אלו שהם לא במחנה החרדי, היא ממש מביאה קידוש השם עצום. פעם הם נסעו לאיזה חופה, חתונה, וטוביה חזר הביתה, היה מיואש, איזה פריצות הייתה שם, התחרט כמעט שהלך לחתונה הזו. וברוריה עם הפשטות שלה אמרה, אבל תראה מאיזה מקום הם מגיעים, סוף סוף החתונה הזו הייתה כשרה, וזה מלמד אותנו לראות תמיד בצורה יפה את הדברים. כשהיא הייתה אצלנו כאן במחסה, בשנה שעברה, היא אמרה לי דבר כל כך פשוט שהשתוממתי מהמבט הזה. היא אמרה, אבא, תראה, בסתיו אנחנו צריכים שמש, אז העצים אין להם עלים, ככה יש שמש. אבל בקיץ, שזה חם, אנחנו צריכים צל, אז הנה, העצים יש להם עלים ויש לנו צל. תופעה טבעית, כל כך מורגלת אצלנו, שאנחנו אפילו לא חושבים על ההבדל בין חורף לקיץ. אבל מבט רוחני, שיודע להפיק מסר, שיודע לראות בצורה טובה על כל דבר קטן, לראות הנה, כאן יש עלים, אז יש צל. כאן אין עלים, אז יש לנו שמש וחום. לראות את הכל בצורה יפה. וזה, אפשר לומר, באמת מידה עצומה של פנימיות ובקשת האמת. כי אנחנו יודעים שסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, וכל פעולה ופעולה, כל ניסיון שאנחנו עוברים, הוא רק כדי להביא אותנו להתעלות יותר ויותר.
בשבועות לפני הפטירה עסקתי בסמינר שלי בניסיון של הקרידו, וראינו את המדרשים עם התלמידות, נתת ליראיך נס להתנוסס, שהקדוש ברוך הוא מנסה רק את אלו שיכולים להתרומם בניסיונות. וכי לפני אסון כזה גדול אנחנו צריכים להישבר, הרי בוודאי שיש כאן ניסיון ואנחנו צריכים נס להתנוסס. הנס הוא המקום הגבוה של האונייה, משם רואים למרחקים, נס להתנוסס כדי להתרומם. והנה המשל השני שמביאים חז"ל, שכשיש אחד שיש לו שתי פרות, על איזו פרה הוא שם את העול, על הפרה החזקה או על הפרה שהיא חלשה? בוודאי הוא שם את העול על הפרה החזקה. מפרש העמק דובר מה המסר של הציור הזה של המדרש. הוא מפרש שהעול של המחרישה זה כדי למשוך אחר המחרישה מוציאה פירות. לפעמים בניסיון שניתן לבני אדם זה כדי למשוך, לתת זכות. ניסיון העקדה נותן זכויות לכל צאצאי אברהם ויצחק. ובכן כאן בוודאי, וכמו שאמר הרב שטיין לפני כן, אנחנו יכולים לשלוח חבילות כאילו, כי מה שאנחנו נמשכים, מה שאנחנו מזכים את נשמת הנפטרת, בוודאי שאנחנו ממשיכים בזה את דרכה מה שהעלילה אותנו. הנקודות החשובות גם כן, להיזהר מאוד לא להכריע את הבעל שלומד. קשה מאוד לאישה לעמוד בניסיונות כאלו, ומה ששמענו זיזה אותנו. הרי לפני 3.5 שנים היה לה תאונת דרכים קשה מאוד. היה מכונית שהגיעה, לא עצרה ברמזור ונכנסה בכזה כוח שדחפה את המכונית שלה לכיוון מכונית שמגיעה לכיוון השני, והיא הייתה סגורה בין שתי המכוניות, והעצמות של הירך נשברו. נזכרה במספר טלפון של ההצלה, והיה אישה שעברה שם והיא אמרה תטלפני להצולה. כדי להוציא אותה מהמכונית היו צריכים לחתוך את המכונית. התאונה הייתה כל כך קשה שלא ידעו אם היא תצא מזה חיים. אחרי זה טוביה אמר לי זה היה מתנה מן השמיים. החברה הזו שפגשה אותה מיד טלפנה לחדר והודיעה, ונפלה על המנהל ואמר צריך להודיע לטוביה ובאמצע השיעור. והנה המנהל סיפר שהוא שומע מאחורי הטלפון שברוריה אומרת לא, חכי, בעוד 10 דקות הוא גומר את השיעור, תנו לו לסיים את השיעור. והרי היא הייתה בהיריון בחודש התשיעי. הנסיעה הזו הייתה נסיעה לבדיקה לרופא. מיד הביאו אותה לבית חולים, והיא הרגישה שמוכרחה ללכת לבית חולים.